שלושה, ואתה נותן אחת, שתיים, שלוש. ואז אתה יכול לפדות אותם עוד הפעם, ולתת אחת, שתיים, שלוש, ועוד פעם לפדות. למשל, אתה שם סטאר של 20 שקל. כמה יש לך ב-20 שקל? לכמה אנשים? אז יש לך 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, עד שאתה גומר את ה-20 שקל שלך. אתה שם אחת על שמרים. נכון. זה בשביל אברום, זה בשביל יצחוק, זה בשביל יעקב, זה בשביל... אז זה חייב להיות מדויק. זה חשוב, רק כן. אז זה צריך להיות מדויק, אם זה שטר של 20, זה 40 החציות השקל. כן. ו-40 החציות השקל לא בכם יש לך בני משפחה, אז אם יש לי פחות... אבל אם נתת יותר לצדקה אחר כך, לא נורא, לא נורא. אתה מרים פחות פעמים, אתה מחצית השקל, זה לא סוף העולם, כן. זה עדיף להביא להם כאילו לפני כן מתנה, ואז עדיף... בטח, אתה מחנך אותם למצווה. אבל אם יש לך למשל ילד, לא יודע, ממש בין 3 חודשים, אז איך אומרים, אתה יכול לדחוף לו את ה... יש בטניה, פגש אותי פעם אחת חסיד וישניץ שאסף צדקה. והוא אומר לי, הוא בא לחבד, אז הוא רוצה להגיד לחבד משהו שיעזור להם לתת לו יותר צדקה. אז הוא אומר, אני זוכר בטניה, ואז ראיתי כמה יהודים יודעים טניה. אני זוכר בטניה כתוב, היד המחלקת... צדוקה. היד המחלקת צדוקה. עצם זה שזה נתפס ביד ואתה נתת, יש לזה משמעות. אז זה שאתה גם לילד קטן שאתה נותן והוא, אתה מפיל מהיד שלו לתוך הקופה, יש לזה משמעות. אף פעם שאני לא אומר את זה כהלכה, זה עניין של טניה, זה עניין רוחני, כן. זה כתוב שכדאי לתת זה להחזקת בית כנסת. בגלל שזה הלך לתחזקת בית המקדש. זה הלך ל... לא, אז כדאי להחזקת בית כנסת. אף פי שכל מה שאתה עושה זה טוב, אבל בדק הבית. בדק הבית היו עושים במחצית השקל החזקת בית הכנסת. זה עידו. משלוח, כן. כן, זה כאילו חורה, הכסף היה מיועד לזה. כאילו, זה העניין של הכסף הזה. טוב, אני משאיר כמה דקות לשאלות מה שלא דיברתי אולי. תדברו, תשאלו אתם מה שיש פה ארבע דקות, כן. גבי החצי שקל, אני יודע שיש כאילו שעדיין משחקים בחצי דולר הכסף. כי הם רוצים להוציא יותר כסף ולא, אני לא, איני לא צרה בהם. לא יודע, לא רוצים, רק לשחק בחצי שקל הכסף הזה. חצי דולר. כאילו להרביץ אותו 3 פעמים על הזה? אני אומר לך שאתה בא אליהם, אז הם לא מוכרים לך את זה בשקל וחצי. הם אומרים לך, היום השווי... למה אני צוחק על זה? הם אומרים לך, היום השווי של ה-10 גירה של הספרדים זה 20 שקל ומשהו. רגע, רגע, רגע. אתם בדקתם שבמטבעות האלה יש 10 גירה כסף? מאיפה אתם יודעים? מאיפה אתם יודעים? הרי זה לא, זה מטבע שהוא כזה חזק. תיקחו כסף מקורי ותנסו לקפל אותו, תראו שאתם מקפלים אותו כמו בדיל. איך המטבע הזאת חזק כמו על זה? יש שם המון דברים נוספים. אני לא יודע. אף אחד לא בדק את זה. בכל מטבע צריך להיות 10 גירה. אז הוא עושה לך חשבון שהיום ה-10 גירה הוא ככה וככה. הוא משלם לך את דעת מרן על דעת האמריקאים עם הדולר הזה. אבל אם אתה נותן על ידי זה יותר צדקה, לא אמרתי כלום. בסדר, אנחנו מדברים אבל... כן, אבל לדין מצוות מחצית השקל, זה לא החיוב, זה לא, לא על זה מדובר. טוב, אז אנחנו נסיים, אין לכם עוד מה לשאול? לדבר משלח מנות, מתנות לאבלים, גם ילדים קטנים כולם חייבים. ילדים קטנים מחנכים אותם למשלוח מנות ולמתנות לאביונים. בו ביום? בו ביום. בו ביום. עושים בבית ספר, בו מיני... הכל זה הכנה למצווה, אבל החינוך זה בו ביום. עוד מישהו רוצה לשאול משהו? רגע, אתה מצייע פה פרו במיום חמישי. חמישי בלילה נוסע לירושלים. אתה חוגג כאילו את הפורים 3 ימים? למה 3 יומיים? למה? אם אתה מרחיב את זה לירושלים, אז הופך להיות 3 ימים. למה? איפה השלישי? אני לא מבין. לא, סליחה, נגיד השנה יעשה 50? יומיים. 50-60. כן, אז אתה מתחייב לפי דעות מסוימת. אם אני נוסע לירושלים 50 בלילה, חוגג את פרו ירושלים 50 בלילה, אני מתחייב לקרוא שם לגלעדה. אם בעלות השחר תהיה שם, בירושלים, תצטרך עוד פעם. אבל תיקחו בחשבון, יש אנשים שעובדים בפורים, וכל שנה בתחנה מרכזית ירושלים יש לך מניין בי"ד בבוקר. למה? כי הם הרי חוצניקים, הם שמעו מגילה בלילה, בעלות השחר הם היו בבית,
נסו בבוקר לעבודה בירושלים, הם קוראים בירושלים רגיל. את המצוות? הם צריכים לחפש מישהו זה. לכתחילה, על פי מערכו, זה לפי רבי חיים ויטל, זה ככה. מן הדין הם יוצאים ידי חובה גם לפני, גם לפני. אחרי שעלה הנצח המה. עוד מישהו רוצה לשאול? יש איזה עניין בקבלה ולהתחפש? תראה, אני חושב שאם היה עניין בקבלה, אז היו רואים את הרבי עושה את זה. לא ראו דבר כזה, אבל זה מנהג ישראל. זה מנהג ישראל. אבל אם אנחנו, אני חושב שאם זה היה כזה דבר שזה, אז היו עושים את זה. המורים, מה הם עושים? שאתם חוץ מהבגד המיוחד שם? יש כאלה ששמים משקפיים עם אף ארוך. זה, ראיתי דוגמה. כן, יש כאלה ששמים איזשהו מסכה על זמן מסוים. אבל לא ראו את זה אצל רבותי נשיאים. תחפושת? מה אני אגיד לך? מאז שהאדם הראשון היה בזה, זה מאז כבר אנחנו בתחפושות. אז אם בתחפושות, אז רק להזכיר כמה דברים חשובים. אנחנו לא יכולים ללבוש בגד של אישה. בטח לא לכתחילה. הרמו מתיר את זה, אבל זה לא לכתחילה. הפוסקים כותבים להימנע מזה. זה כולל גם... אתה צודק, אבל כולם יצאו נגדו. אז אפשר לסמוך, אני לא מוחה באחרים שרוצים, אבל זה לא לכתחילה. אני לא מוחה באחרים, זה לא לכתחילה. לכן מי שרוצה ללבוש את הפאה של אמא שלו, של אשתו, של אחותו, זה בעיה הלכתית. אלא אם כן זו פאה כזאת שאף אישה לא תלבש אותה כבר. אז היא יצאה מגדר, גדר של בגד של אישה. מה עם פאה שלי קורא סינתטית? זה לא פאה של אישה. זה לא פאה של אישה. זה לא פאה של אישה. עכשיו הפוך. מה זה פאה של אישה? פאה של אישה שתלבש אותה כאילו ככיסוי ראש או פאה של אישה? לא, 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 שכיסוי ראש. עכשיו, עוד משהו חשוב, יש נשים ששואלות אם הן יכולות להתחפש. אני מעורר את תשומת הלב של נושא של צניעות, שזה נורא חשוב. אישה שמתחפשת ושמה על עצמה שערות כאלה וצבעוני כאלה וזה, הרי כל אחד שהולך ברחוב, היא הולכת ברחוב, כולם מסתכלים. אז הלכות צניעות לא הלכו לישון בפורים. צריך להיזהר. אז לכן נשים ששואלות אותי, הן רוצות לעשות מסיבה, הן רוצות לעשות זה, כן, אין בעיה, אז תתחפשו בתוך המבנה, אל תלכו ברחובות ככה, משום שאם זה מושך תשומת לב, כמו שחזל עשו בגד אדום, אז אותו דבר, הם עשו כל דבר שהוא גורם למשיכת העין וזה. אז מה קרה פתאום בפורים? למה שנתיר דבר כזה? אפילו בגד אחד הוא בעייתי, אפילו ציצית היא בעייתית, ולכן אלה ששואלים את הרבנים איך הם עושים הצגות של ציצית וכל אלה, אז הרבנים ננחים אותם איך לתלות את הציצית, שזה לא יחשב שהם לבשו אותה, כי לא ילבש זה איסור מהתורה. נכון, שהיא הלכה עם ציצית. אבל הם לא הולכים את זה, הרי בהצגה, למה הם לובשות את הציצית? בשביל זה צריך גוף נקי וכל מיני. למה הם לובשות את הציצית? לא בגלל שהן רוצות ללכת עם ציצית. יש נשות הכותל, גם כן. הן הולכות בגלל שהן רוצות לעשות, כאילו אני בן. הרי זה בדיוק הבעיה. הן מתחפשות עכשיו לבנים. זה בדיוק הבעיה. אותו דבר, כובע. זה גם כיפה. אם זה כובע כזה, שאף אחד, וזה אני לא חושב, זה תמיד ימצא איזה אחד כזה שהולך לך עם כובע כזה מצ'וקמק ומרגיש עם זה טוב. אצל הגברים זה תמיד קורה. אז רק אם זה כובע כזה מצ'וקמק שגבר לא ילך איתו, אז הוא יצא מגדר של גבר, אז היא יכולה ללבוש אותו. אבל אחרת זה לא ילבש. וילבש, לא ילבש, זה לא שהיא לא תלבש את כל הבגדים של הגבר. זה אפילו בגד אחד. אבל אם אתם רוצים הנחה, הנחה למדינות עשה. כל האיסור שלו ילבש, הוא רק בבגדים חיצוניים, לא בבגדים פנימיים. אפשר ללבוש סוודרים מתחת למעיל של גבר, ואתה יכול ללבוש של אישה, ואותו דבר הבגדים התחתוניים, אותו דבר הגרביים, גטקסים, גרביונים, אנשים שואלים אותי, חם להם, קר להם, רוצים ללבוש. עם זה אין שום בעיה, כי זה תחת הבגדים. תחת הבגדים לא נאמר לא ילבש. לא ילבש נאמר רק על משהו חיצוני בחוץ.
גם בבית אסור לו ילבש, לא, אין הבדל בין, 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 בין הרחוב לזה, לא ילבש, הוא אסור בכל מקרה. הוא רוצה ללבוש תחתונים פנימיים וכל זה, אז זה כבר בעיה אחרת. כן, אבל לא משנה, מבחינת הלא ילבש, אין לו בעיה עם זה. לא ילבש, זה, אין, אין את האיסור הזה. צריך לקחת רק בחשבון שגם אלה שיקלו כמו הרמו, שאפשר, מי שרוצה שיעשה, אבל זה נאמר על פורים, זה לא נאמר על מסיבה שהיא לפני פורים, וזה לא נאמר על מסיבה שהיא אחרי פורים. זאת אומרת, אחרי שפורים יצא צאת הכוכבים... אין מסיבות כאלה בפורים, בוא נצא עם כוכב. זה בדיוק עכשיו הבעיה. או לפני... חבר'ה, תתחפשו למוקיונים, והכל יהיה בסדר. למוקיונים, לליצנים, לא צריך להתחפש לנשים, זה לא לעניין. זהו, שיהיה פורים שמח עם כל העם שלו.